היי, כאן מינה, והיום אני אראה כיצד להכין לימונדה עם ג'ל אלוברה. אלוברה נחשבת לאחד ממזונות העל הפעיליים ביותר. הג'ל הוא עשיר במינרלים, ויטמינים, חומצות אמינו ואנזימים. הוא מחזק את המערכת החיסונית, הוא תורם לבריאות העור ומזין את הדם בחמצן. רוב האנשים מכירים את הג'ל לשימוש חיצוני, על כוויות, על פצעים, אבל בעצם הסוד הגדול של הג'ל הזה הוא בשימוש פנימי. הלימונדה שאנחנו הולכים להכין היא בעצם דרך מצוינת לנקות את הגוף, לאזן חומציות בדם ולספוג את כל הערכים התזונתיים של ג'ל האלוברה. אני אדגים כיצד אנחנו לוקחים את הג'ל מתוך האלוברה. אחרי שהשגנו עליה אלוברה, אנחנו בעצם חותכים חתיכה שבה נרצה להשתמש. אנחנו מתחילים בלחתוך את השוליים הקוצניים של הג'ל, של העלה. לאחר מכן אנחנו נבחר את הצד השטוח ביותר וננסה לחתוך את העלה כמה שיותר קרוב לשוליים. אנחנו פותחים את העלה ובעצם רואים את הג'ל. אותו אנחנו נכניס לבלנדר. על בערך 3 כפות של ג'ל אלוברה אנחנו מוסיפים מיץ משני לימונים. ו3 כוסות מים. אפשר להמתיק את זה בצורות שונות. אני אישית מעדיפה להמתיק את זה בעלי אסטיביה שמאזנים את רמות הסוכר בדם ומשתלבים נהדר עם הטעם הלימוני. אני שמה כף של עלי אסטיביה בבלנדר. אפשר כמובן עם אגave או דבש. אפשר להוסיף גם עלי נאנה שיש להם גם תכונות מקררות. זהו, ומערבבים. אפשר כמובן לקרר את זה או להוסיף קרח לבלנדר. והלימונדה מוכנה. נהדרת לימי קיץ. לימונדה מתוקה וטעימה. לבריאות.